די, די, די. עכשיו זה כבר, אני בוכה, די, מנופח לי כל הפה ככה. כן מנופח לי ככה. ככה אני מרגיש כל הזמן, מה זה? די, תפסיק לצלם אותי. מה אמרת? לא מבינים. יש לי הרדמה בפה. לא רואים את זה בצלם. הוא מעלה את המחשב. בסדר, אבל לא רואים הרדמה בצלם. אבל מרגיש לי. די, אני עומדת לבכות, את יכולה להביא לי מראה? לא יודעת, תני לה מראה. תעשי נמו. הנה, אני כן הפוכה. לא נפוחה. כאן, הנה, ככה. אין לי תחושה. רוצה להרגיץ לה? הנה, היא לא מה מרגישה. זה שווה אם היא לא מרגישה? בהזדמנות בצד השני, היא אם לא כבר. מרגישה. בצד השני. למה הוא עשה לי זרקה בלשון אבל? זה לא בלש. לפני הפירסינג. אין לי תחושה איתה. היום אני אשתה בשפיגל ככה. תעשו לו גז צחוק. לא. זה גם ככה צוחקים. זה צחוק במקום בכי. די כבר. דוקטור, אני בוכה. תגידו שם. הוא אוהב שאנשים בוכים. אין לי תחושה. גדול. גדול. כיף לו שאני סובלת, את מבינה? אפשר לראות את אני לא המוח. יכולה לסגור את הפה. גם לפני לא יכלת. גם לפני. די. אז זהו.